כמה פעמים שאלתם את עצמכם איך יוכלו התלמידים למזג טקסטים רלוונטיים לסקירת הספרות או לחלק התיאורטי בעבודה? הכוונה לחלק בו מציג הכותב את הנושא ומה שידוע לגביו עד לרגע בו הוא התחיל את המחקר שלו. האם התלבטתם אם התלמידים יוכלו באמת לאבד, לשלב, למזג טקסטים שנכתבו על ידי אחרים בנושא החקר שלהם לכלל טקסט מקורי משלהם ממוזג וקוהרנטי? יש הטוענים שהחלק הזה הוא המאתגר ביותר בהנחיה ובכתיבה. במודולה השישית נצלול לתוך הנחיית תהליך הכתיבה. נציג בפניכם 4 שלבים שאנו מאמינים שכאשר תנחו את התלמידים בהתאם להם, תוכלו להנחיל להם את המיומנות של כתיבת טקסט ממוזג. ואולי אפילו תגלו שזה בעצם פחות מאתגר מכפי שנראה. מאחר והנושא רחב וגדול, הקדשנו לו 2 מודולות, אם כי תוכלו לבחור כל אחת מהן בנפרד. המודולה השישית מתמקדת בהיכרות עם התהליך ותרגול ראשוני. המודולה השביעית, תרגילים קצרים להעמקת המיומנות ובניית כלים משלכם. בסוף המודולה השישית, או השישית והשביעית, תרגישו קצת יותר בטוחים להנחות את התלמידים לכתיבת טקסטים ממוזגים ואף להעריך אותם. במודולה השלישית אנחנו עוסקים גם בסוגיית כתיבת טקסטים על ידי רובוט, ChatGPT. מאחר והנושא רלוונטי לכל מנחה וגם למודולה השישית, תוכלו אם תבחרו בכך לצפות בסרטון של המודולה השלישית גם אם לא בחרתם בה.